טוב לכולם. אני שמח להיות כאן בקריית ים. אנחנו עכשיו הגענו מקריית שמונה. היה לנו עיכוב בדרך. ברוך השם מרחיבים כאן כבישים בשעות הלילה. היה עיכובים. תמיד זה ככה. השטן מסדר עיכובים בכל אפשרות שרק אפשר. בכל אופן, יש לנו זמן עד 12:30 לפני שמתחילים את הסליחות. מסתם הרבנים שקדמו כאן דיברו כבר בחודש אלול. הכנה לחודש אלול, תשובה, חודש הרחמים והסליחות, ברשו השם בהיותו קרוב. אני רוצה אולי לדבר במה שלא דיברו, אני מקווה שלא דיברו, שעיקר התשובה של האדם בעולם הזה באופן כללי ובפרט עכשיו, זה דווקא בעניין של תיקון המידות. אנחנו מוצאים היום בעולם הרבה בעלי תשובה, מעל מיליון בעלי תשובה ב-20-30 שנה האחרונות, זה אין לזה ספק בכלל. באמריקה, בארץ, באירופה, כל מדינה שאני הולך, רואים התעוררות, אין ספק בזה. מה שאנחנו לא רואים, זה הרבה מהבעלי תשובה שכבר שומרים שבת, אוכלים כשר, החליפו לבוש, טיפה, ציצית, כיסוי ראש, צניעות, זה רואים. מה שקשה לראות זה אנשים שתקנו את המידות כמו שצריך. זה לא קל למצוא. לפעמים אתה רואה אחד שכבר הזקן שלו מטטה את הרצפה כשהוא הולך ברחוב, ויש לו סומבררו, והוא כבר נראה גדול הדור, ומילה אחת שאתה אומר לו לא במקום, הוא מוכן לרצוח אותך בדם קר. 20 שנה הוא דתי ולא השתנה בגרוש. נשאר אותו בעל חיים כמו שהיה לפני 20 שנה. בעל חיים. למה אני אומר בעל חיים? כולנו בעלי חיים. אנחנו חיים. בעל חיים, כשאומרים בעל חיים, מתכוונים לאיזה סוג של חיה או בהמה. כל אדם הוא שילוב של בהמה ונשמה אלוקית. זה שילוב קיצוני. לוקחים את הדבר הכי קיצוני לצד אחד, ואת הדבר הכי קיצוני לצד השני, ועושים ביניהם זיווג. שמים אותם ביחד 70-80 שנה בקופסה. זה לא פשוט, חביבי. תאר לך, עכשיו לוקחים את הרב הראשי הקדוש לישראל ושמים את ראש המאפיה המקסיקנית באותו קופסה במאסר, שניהם. האדם הכי טמא, הרוצח הכי שפל, עם האיש הכי חשוב בעולם. שמים אותם בקופסה של 2 מטר על 2 מטר. אתה יכול לדמיין את השידוך הזה רגע? זה קרה פעם, משהו בסגנון קרה פעם בניו יורק. לפני כמה שנים, בערך אולי 12 שנה, הזמינו אותי לדבר באיזה וילה בלונג איילנד, זה מקום שנקרא גרייטנק, כל העשירים גרים שם. והיה שם איזה בן אדם אחד פרסי, שיש לו עסק של זהב ויהלומים. כשבאתי לבית, אז היה שם ברוך השם קהל גדול, והתחלנו לדבר, ואז, כשנגמרה ההרצאה, אז הוא בא וביקש ממני כביכול שאני אתן לו ברכה, שהוא יוכל לקנות בית. ואני אמרתי לו, מה, זה לא בית שלך? הוא אומר, לא, אני סוחר את זה. הוא אומר, היה לי בית, אבל לקחו לי את הבית. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, יום אחד נכנסו לי לחנות, יש לי חנות של זהב ויהלומים במנהטן, 5 סוכנים של המשטרה של ניו יורק, ככה עם תגים, פרצו לחנות, הוציאו את כל הלקוחות, שמו שלט בחלון, אדוני, אתה עצור על הלבנת כספים, שומעים? שמו לו אזיקים על הידיים למסכן הזה, לקחו לו את כל הזהב ואת כל היהלומים שהיה שם, מיליוני דולרים של סחורה, לקחו אותו למאסר ושמו אותו בתא עם מי? ראש המאפיה האיטלקית של ניו יורק, ג'ון גוטי, יימח שמו וזכרו. הרוצח הכי גדול, האדם שהיו משקשקים לעמוד לידו, שמו את הפרסי היהודי המסורתי, יותר אפילו דתי הוא היה, שמו את זה ואת זה באותו חדר. הוא מספר לי על הגיהנום שהוא העביר אותו ב6 חודשים שהוא היה איתו באותו תא. אחרי זה הוא קיבל סרטן ומת, המאפיונר. מי יודע אם לא על הצער שצייר את היהודי. הוא אומר לי, לא הייתי יכול להירדם עד שהוא לא נרדם. הייתי צריך לצחצח לו את הנעליים,
הייתי צריך לעשות, הייתי משרת שלו. הוא אומר, זה היה יותר גרוע מהמאסר עצמו. לקחו לי את כל מה שיש לי, לקחו לי את הבית, הכל. אחרי כל התקופת סבל שעברתי, ממשלת ניו יורק הודתה שהשוטרים היו מושחתים. הכל היה בלוף, עלילה, גנבו את כל היעלומים וזיכו אותי מכל אשמה. ומה עם הכסף? לא החזירו לו עד היום. ככה זה העולם. ברוך השם לפחות הוא זכה לחזור בתשובה, ולאט לאט השם עזר לו, הוא חזר לאט לאט לאושרו. זה העניין. הקדוש ברוך הוא לוקח נשמה טהורה אלוקית עם גוף טמא מלא בתאוות, סיר של סירחון, מלא בצואה, קיבה מלאה בכל מיני תינופת, מכניס את הנשמה האלוקית בתוך הקופסה הזאת 80 שנה. זה ברור הרי שזה דבר והיפוכו. מי שינצח בדוק רב הזה של 80 שנה, יחליט לאן תגיע. אם הנשמה תנצח, תגמור בגן עדן. אם הגוף הסירחוני הזה ינצח, אתה תגמור במקום רע מאוד. זהו זה, זה הקרב של החיים. הרבה אנשים, אחרי שהם מגלים שיש הקדוש ברוך הוא, הם באים נגיד לאיזה סמינר, או ששומעים איזה דרשן טוב, הוא חיזק אותם, אז יפה מאוד, הם עכשיו הפסיקו לעשות הרבה עבירות, והם עושים הרבה יותר מצוות, זה נפלא. זה חלק עיקרי מאוד בעניין התכלית של החיים. אבל מה שהרבה לא יודעים, שכתוב בכל הספרים, וגם שאלו את הגאון מווילנה שהיה ענק, הענק שבענקים, מה תכלית החיים, כבוד הרב? הוא ענה, תיקון המידות זה כל האדם. פירוש, אם תהיה בעולם הזה רובוט חרדי, רובוט חרדי, כמו מכונה, אוטומט, קם בבוקר, שבע בבוקר, ברכות השחר, כל מה שאתה רק רוצה, אפילו מקווה, תפילת שחרית, תפילין של יד, תפילין של ראש, הכל. גמרת, יושב, לומד שעת תורה, רץ לעבודה, הכל כמו, חוזר על עצמו. אבל אחרי שכבר אתה שומר הכל, ונהיית חרדי, ואתה כבר נראה כמו חרדי, ואף אחד, לא יכול לדמיין שאי פעם היית חילוני משנקין או מהקיבוץ, לא יודע מה. לא רואים עליך, ואשתך רבנית, והיא עטופה בכל מיני מטפחות, ושמלות צנועות, ואיזה תפילה, ואיזה התרגשות, והכל נפלא. ואחרי 20 שנה בהם עושים לך מבחן, ורואים בעצם שאתה עדיין אותו גאפתן שרוח, אותו קמצן שהיית, אותו קריזיונר, הכל נשאר אותו דבר. רק השתנה, מראה חיצוני. אז מה הרווחת בזה? אז היית פה, לא, בסדר, היית 40 שנה שומר שבת, יפה מאוד. ודאי שתקבל שכר על כל מצווה, אין שאלה. אני לא בא לערער על הספרים. שאמרת, תקבל שכר, חיללת, תקבל עונש, זה מבינים כולם. אבל מה? אחרי 40 שנה שחזרת בתשובה ונפטרת מן העולם, או 50 שנה, אתה עומד מול הקדוש ברוך הוא, ואז הוא אומר לך, תראה איזה רובוט נחמד אתה. איך הכל אצלך עובד, הכל לפי לחצן כזה, לחצן כזה, אבל במהות שלך נשארת אותו גס רוח. אותו שפה בולגרית, אותו קנאה, אותו צרות עין, אותו פוליטיקאי שהיית, אותו רמאי בעסקים, חסר אמונה, 100 דולר גנבו לך, אתה מוכן לרצוח עם הזקן היפה שלך. 100 דולר, מישהו לא שילם לך שכר דירה, איחרו לך 10 ימים בשכר דירה, אתה כבר מוכן לפוצץ את הדייר, איומים, תקשר לאיזה עולם תחתון, שוק אפור, אתה שומע כל מיני דברים על חרדים, אתה לא מאמין למראה עיניך מה הולך פה. זה הבן אדם ש-20 שנה שומר מצוות ונשאר אותו פושטק שהיה, איך זה יכול להיות? רואים מכאן שכל החזרה בתשובה של הרבה מן האנשים, אנחנו כמובן לא מדברים עכשיו על שמות, וכל מי שחושב שאני מדבר עליו, אז הוא מבין את המסר. אז רואים שהכל חיצוני, זה לא נגע בפנימיות בכלל. מה, לא רואים? לא רואים אחרי 20 שנה אנשים שהם סופר עצבנים, מבזה את אשתו מהבוקר עד הלילה? אין מקרה של שלום בית שמגיע שהאישה לא ברוכה שהבעל הוא אליה נאצי גמור. הורג אותה, ממרר לה את החיים, מבזה אותה, קורא לה בשמות, מעליב אותה ליד אנשים, לא מעריך שום דבר. לא מדבר כבר על בגידות ודברים אחרים. אתה רואה את האישה
ממררת לאיזה דקה של תשומת לב בחודש, מתחננת, שאולי רק יפסיק, באנגלית זה קוראים לזה to abuse me, איך נראים את זה לעברית? להתעלל, יפה. להתעלל בי. מתעלל בי יום ולילה. אנשים חושבים שהתעללות זה רק בעיטות ואגרופים. זה כבר רוצח, עזוב אותך, לא מדברים אנשים כאלה. התעללות זה התעלמות. לא אומר למילים, שולט, אני חרדי, אני לא מקלל. לא מעליב, רבי בני חברו ברבים אין לו חלק לעולם הבא. מתעלם ממנה, זה מספיק, אמר. אם מי שמבין את הפסיכולוגיה של האישה, יומיים בעלה מתעלם ממנה, רצחת אותה בדם קר, בלי ביזיונות וכללות וצעקות, לא. סתם, רק התעלמת. עשתה איזה הוגה לכבוד שבת, כלום לא אמרת, היא שמה לי אתך. כל הדברים כאלו שאנשים אפילו מבינים. בקיצור, התשובה, עיקר החזרה בתשובה, לשמור מצוות, אמנם זה לא קל, לא אומר שזה פיקניק, העולם הוא לא פיקניק. לשמור שבת, להשתנות ממחלל לשומר, זה לא קל. להשתנות מנוכל לאדם ישר, זה לא קל. לקום כל בוקר לתפילה ולבוא בזמן ולעזוב באמצע עבודה לתפילת מנחה בחורף, זה לא קל. הכל, כל דבר יש בו את הקושי שלו. אבל הרבה לא מבינים מה החשיבות של עבודה על המידות. הם חושבים, מה אני אעשה? זה הטבע שלי. אבל טבע זה בדיוק הנקודה. שהקדוש ברוך הוא הביא אותך לעולם הזה לצאת מהטבע הזה. הוא לא רוצה שתשאר נמר. נמר יש מספיק בטבע. הוא הביא אותך לעולם הזה נמר, והוא רוצה שתצא מהעולם הזה תלה. תלה. למה החיות היחידות שמותר לאכול אותן והבהמות, כולם נכנעים. אסור לאכול רוצחים. נמר, אריה, תנין, שום דבר לא כשר, קריש, לא, הם לא כשרים. מה הכשר? תלה, עז, כבשה, פרה, עד שיש כבר איזה חיה כשרה, צבי, אייל, ג'ירפה. אלה כשרים. רוצחים? לא כשר. בתאילנד אוכלים כלבים. מתנהגים כמו כלבים, גם בסין. תראה איך מתנהגים שם אנשים, תבין. אבל זה מה שהשם בדיוק אמר לך, אתה צריך את העולם הזה, יש אפילו בציפורים, נשר, נעץ, כל הרוצחים, אסור לאכול אותם. רק היונים אלה העדינות שנאכלים ומותקפים, כשרים. מי שצמחוני, אלה שאוכלות עשב, דשא, כשרים. אלה שאוכלים חיות אחרות, קוראים אותם בדם קר, בלי רע. השם אומר, אל תקרב את זה בכלל. לא תכניס אותם אליך. וגם אלה שנכנעים, ואתה אוכל אותם, גם כן אתה קודם כל צריך להתפטר מהדם שלהם. כי הדם הוא הנפש. 7 פעמים כתוב בתורה לא לאכול דם. מה, אני טיפש? אני רוצה לאכול דם של כבשה או של פרה? מי רוצה לאכול דם עכשיו? אדם נורמלי רוצה לאכול דם? א', תתפלו, רוב האנשים בעולם אוכלים דם כל יום מרצון. לך תראה בסין איך אנשים קונים ג'וקים ותולעים בקוס, ברחוב, עומד אחד עם חבית ומוכר עם כף. מוכר קוס מלאה בג'וקים והם ככה אוכלים אותם חיים. לא אחד, לא שניים, 1.5 מיליארד איש. ובתאילנד אותו דבר. ראיתם איך הם אוכלים כלבים או לא? מי ראה פעם איך הם מבשלים את הכלבים? הם לוקחים כלב, זורקים אותו למים רותחים, מבעבעים חי. כל עוד הוא עדיין חי, כשהמים מבשלים אותו, פושטים לו את האור מהראש, הוא נשאר שלם, עוד הוא זז, בלי אור. למה? כי אחר כך קשה להוריד את האור. זה 20 דקות עבודה, להתחיל לקלף. ככה זורקים אותו למים, פושטים אותו ככה והוא עוד חי. עוד הוא ככה הולך, ואוכלים אותו ככה. הבנתם איך בן אדם יכול להיות מפלצת? והתורה מה אמרה? צער בעלי חיים. לפני שאתה אוכל, תאכיל את הכלב שלך. את התרנגול שלך. אסור לך לאכול לפני שהוא אוכל. ציירת אותו סתם, אתה נכשל באיסור מהתורה, כמו שאכלת חזיר. יש לך חתול, הרעבת אותו, תרנגול, או זרקת לו חיטה. אתה בא לשמיים, אומרים לך, אתה אוכל חזיר. אני חזיר? תהרוג אותי, אני לא אגע בחזיר. איזה חזיר? מה פתאום?
הקפדתי גלת כשר, מסרתי נפש, הייתי בנסיעות, חיפשתי מקומות של כשר, הייתי צמחוני 6 חודשים שלא לאכול בטעות, בשר לא טרף. עכשיו פה בארץ יש בלגן גדול עם הבשר, אני כבר לא נוגע יותר בבשר. איך אתה אומר לי שאני אוכל חזיר? הוא אומר, לא, נכון, חזיר לא אכלת, אבל עשית משהו לא פחות, לא פחות גרוע. ציערת את החתולים ואת את התרנגולים שהיו אצלך בגינה. היה סיפור שמסופר על איזה יהודי שכבר עלה על הרכבת לאושוויץ. זהו, נשאר לו עוד יום-יומיים לחיות. הוא צעק מהחלון לחבר שלו, שעדיין היה עומד בחוץ. אומר לו, פישל, תעשה לי טובה, ולך תעבור מהבית שלי ותאכיל את התרנגולים. עוד כמה שעות ישחטו אותו, ישרפו אותו למוות, הוא חושב על התרנגולים עכשיו. אדם שעכשיו נגזר עליו כזה דבר, הוא עכשיו הראש שלו בתרנגולים? הראש שלו בתרנגולים, כן, כי זה מצווה מהתורה. התרנגולים זה לא מה שמעניין אותו, הקדוש ברוך הוא מעניין אותו. הקדוש ברוך הוא מעניין אותו, אני לא רוצה לעשות עבירה, אפילו שעה לפני ששורפים אותי. זה המציאות של אדם שהוא ירא שמיים, הוא לא חושב על עצמו לעולם. התורה והאמת היא מעל הרצונות שלי, ובוודאי ובוודאי מעל התאוות שלי. ואם אני רואה שאני נכנע לתאוות שלי, אז אני צריך למצוא דרך איך להילחם באויב הזה שנקרא יצר הרע, השטן. אני צריך לדעת מהם החולשות שלי. אם יש לי חולשה א', אני לא הולך למקום ששם אני איפול. יש לי חולשה ב', אז אני לא הולך לשם. כל אדם, יש דברים שהוא חזק בהם, יש דברים שהוא חלש בהם. יש אדם, צניעות, זה הצרה שלו. נשים, חוסר צניעות, מקומות של פריצות, אסור ללכת לשם, אסור לעבור משם. כל אדם אסור לו ללכת, אבל זה על אחת כמה וכמה. ויש אנשים, גזל, זה המחלה שלהם. אז אם יש לך מקום או סחורה שאתה מוכר, שכל המהות של הביזנס שלך זה רמאות וגזל, אז אסור לך ללכת לעבודה הזאת, אתה חייב למצוא לך, כי אתה, כל יום שאתה שם אתה תיקשל בגזלות. כיוון שאתה חלש אופי, כל מה שתעשה זה תחליף מקום. האדם הוא התוצר של הסביבה, זה ידוע. אדם הוא תוצר של הסביבה שלו. כך אדם שנולד עכשיו במאה שערים להורים צדיקים, מיוחסים, אבא שלו אדמו"ר, אמא שלו רבצן, סבא שלו היה רב של עיר שלמה באירופה. הוא בא מזרע של צדיקים, שימו אותו בהרלם, שיגדל שם, תראה מה יצא ממנו בגיל 18. מה יצא ממנו? ככה, כל היום עם הכדורסל, ככה, קרבולות. הסבא שלו זה מחיי מתים. אין מה לעשות, אתה שם צדיק במקום של טמאים, זה מה שיצא ממנו. לעומת זאת, כך אחד אחר, שים אותו במקום של צדיקים מסביבו כולם, הוא מתעלם מעל היכולת שלו. ידוע, זה אדם הוא תוצר של הסביבה. דוד המלך בא לכתוב את הספר הכי חשוב בעולם אחרי התורה. תהילים. אין לך ספר יותר חשוב. כל התפילות בא משם, כל הסליחות, הכל תהילים, תהילים. כל התכלית של החיים, כל המהות של החיים, כל האמונה, כל הקרבת השם. כל כך הרבה הלכות לומדים מהתהילים, כל כך הרבה דרשות בגמרא על התהילים, על פסוקים מתהילים. בנו על זה עולמות שלמים, על כל מילה בתהילים. 3,000 שנה אין שפה בעולם שלא תרגמו את התהילים. באמור עיניי ראיתי אישה סינית קוראת תהילים. סינית. משפיע על כל העולם. מה? פסאם, באנגלית זה נקרא. איך שבא סופר לפתוח ספר, הוא חייב לפתוח במשפט מחץ, כמו דרשן להבדיל, שלא יודעים מי הוא, אז הוא מגיע למקום, הוא רואה שמזלזלים בו הקהל, כי לא מכירים מי הוא. לא מתייחסים, לא זה, אז הוא אומר, מה אם אני אתחיל עכשיו פרווה? אז עוד יותר יהיה גרוע. חייב לפתוח באיזה משפט מחץ, לאמן פה את כולם. היה לי מקרה כזה פעם. פעם הזמינו אותי לדבר בהזכרה של אחד שנפטר בפילדלפיה. מניו יורק נסיעה לפילדלפיה, 3 שעות בערך נסיעה. אמרו לי, יש הזכרה, היו 150 חילונים, במסעדה ארוכה כזאת.
סידרו שם שני שולחנות ארוכים ארוכים, גברים, נשים, יושבים זה מול זה, ככה, שני שורות ארוכות ככה. אני באתי לשם, היה שם איזה רב חבדניק בן 70, שהוא הרב של הקהילה שם, של העיר. ואמרו לי, הרב הזה יציג כמה דברים על הנפטר, הוא הכיר אותו באופן אישי, 10 דקות הוא ידבר, ואז אתה עולה לדבר. אני ראיתי שהרב הזקן, בן 70, עלה לדבר, לא מתייחסים אליו בכלל. הוא מדבר לקיר, כולם מדברים ביניהם, כל הישראלים, בכלל אמריקאים. מדבר, מספר על הנפטר, הם אוכלים חומוס, הם מדברים וצוחקים. אמרתי, מה, אני נסעתי 3 שעות בשביל הביזיון הזה? איך אני עכשיו מדבר פה בכלל עם כזה רעש? אמרתי, אני חייב לפתוח פה במשפט מחץ, שתוך שנייה יהיה פה שקט אחד גמור. פתחתי את הדרשה, רבותיי, רק רגע, שנייה. אנחנו גם מסתכלים, מי זה? אמרתי, יש לי שאלה אליכם, רק שאלה אחת, תענו לי. מה? לפי התורה, מה יותר גרוע? מחלל שבת או רוצח? נהיה דממה. שקט, תוך שנייה נהיה דממה. הסתכלו עליי, כאילו איזה אבם ירד מהחלל החיצון. מה? מה זו השאלה הטיפשית הזאת? מה, יש בכלל מה להשוות? כולם היו עמומים. אמרתי, אם תשתקו שעה, אני עכשיו אתחיל להסביר לכם דבר דבר. עם הוכחות, דבר אחרי דבר. נהיה דממה שם, שעה וחצי דיברתי. אף אחד לא צייץ, והיו חלק מהאנשים בוכים. פתאום הבינו את כל החיים שלהם, זה שקר אחד גדול. היו בוכים, לפעמים אתה רואה בדרשות, אנשים חילונים, פתאום נפל להם האסימון. זה בן 50, זה בן 30, זה בן 70, זאת בת 60, פתאום מתחילים לבכות. אז אנשים תוך כדי הדרשה מתחילים לעשות תשובה. איכשהו נקראו לשיעור. דוד המלך בא לפתוח ספר תהילים, איזה משפט הוא פתח את התהילים? אשרי אדם שלא יושב איפה במושב לצים. אם אתה מוקף בליצנים, אין מציאות שלא תהיה ליצן כמותם. תמול בהרצאה ברמלה, פנה אליי בחור צעיר, אולי בן 17, כן, בן 17. עולה לכיתה י"ב עכשיו. אומר לי, האחים שלי צוחקים עליי כל הזמן שחזרתי בתשובה מהדרשות. כל מה שאני עושה צוחקים עליי. כל דבר בבית, בדיחות, צחוקים, מחכים אותי, עושים זה, אומרים שאני משוגע, פנאט. הבנתם? אז אדם כזה יכול לברוח מהליצנים, הוא לא מעוניין לשבת בחברתם. אבל מה קורה אדם יושב עם הליצנים? כל הדיבורים שלהם זה דיבורי סרק, דיבורים חסרי תוכן, שום שיחה שלהם מעולם זה לא דברים חשובים. רק מדברים על כדורגל, ועל פוליטיקה, ועל קומדיות, ועל בדיחות, ולשון הרע, ועושים צחוק עם האנשים. כשאני חייתי בארץ, בתור נער, לפני תקופת הצבא, היה איזה קרוב משפחה רחוק אצלי, שהתחתן עם בת דודה שלי. הוא היה לץ, מה שנקרא לץ קלאסי, שחז"ל דיברו עליו, לץ. כתוב, אל תוכיח לץ. לץ, אתה פטור מלא הוכיח אותו. כתוב, הוכיח, תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. אם יש לך עכשיו איזה שכן, מכר, בן דוד, אח, חבר, שותף, מישהו שיש לך איתו גישה ושיחה ביניכם, אז אומרים לך, יש לך חיוב מן התורה להוכיח אותו על מעשיו הרעים ולהחזיר אותו בתשובה. איך תוכיח אותו? דבר איתו, תזמין אותו לשבת, תן לו דיסקים, תתחנן אליו לראות איזה סרטון, תתחיל לשלוח לו דברי תורה. איכשהו בסוף זה יעזור. אבל אם הוא לץ, מה שנקרא בארץ סטלבטן, אוהב לעשות צחוק מכולם, אתה פטור מלהוכיח אותו. מה זה פטור? הוא ימות בחטאו. כתוב מפורש, על ייתנו לרשע וימות, זה לא בעיה שלך. הוא הביא את זה על עצמו. אז הוא אומר, למה? אין חיוב שיבזו אותי בשביל להוכיח אותך. אם הוא בא ואומר, עשה טוב, אל תדבר איתי על דעת, לא מעוניין. טוב, לא מעוניין, בסדר. אבל אם הוא אחד שאוהב לצחוק מכל דבר, אתה לא בכלל חיוב להתחיל לדבר איתו אפילו. אז היה זה אחד שאמרתי לכם שהוא היה לץ גדול, הוא היה אוהב לתפוס אנשים ולצחוק עליהם. ובמיוחד בחתונות, שהוא היה שותה איזה כוסית שניים של וויסקי, אז אתם יודעים מה קורה ללץ ששותה איזה כמה כוסיות.
הליצנות שבו עולה בדרגה, כן? או בכמה דרגות. אז הלץ הזה מצא איזה בחור צעיר שהוא גם כן לץ. גם כן מהסבב של המשפחה הרחוקה. ושניהם מין מצא את מינו, בא העורב אצל הזרזיר. כל חתונה הם יושבים אחד ליד השני, מרביעים את הבקבוק, שותים קצת לחיים ומתחילים לצאת לציד. מה זה לצאת? מחפשים איזה מישהו שיש לו פרצוף מצחיק או משהו שמצחיק בו כדי ללכת ולצחוק עליו. נשמע דבילי, אני יודע, אבל זה מציאות. זה מה שהיה. יום אחד בא הצעיר למבוגר, קורא לו, בוא, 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 לא ראית בחיים שלך כזה בן אדם מצחיק. בוא, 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 מהר. הם רצים ככה, שני שוטים, איך שהוא מגיע, הוא מראה לו, תראה את זה, איזה זה, יש לו, אני לא רוצה להגיד מה, שאנשים לא יפגעו, הוא כזה, והוא כזה, והוא כזה, והוא כזה. כל הרשימה של המגרעות יש לו. מסתכל עליו המבוגר, אומר לו, אידיוט, זה אבא שלי. עכשיו, דבר כזה היה אמור להספיק לו להבין את המסר, שאסור לצחוק על אנשים, הוא הרגיש הרי את הכאב על בשרו. רשעים על פתחה של גהינום אינם שווים בתשובה, ככה חז"ל אומרים. יש אנשים טועים, לאו דווקא רשעים, טועים, הרבה אנשים טועים. לפעמים אני מכיר חילונים, שעה שיחה, אני חוזרים בתשובה, זהו. נמצא שכל ה-20, 30, 40 שנה שהוא לא שמר, אך ורק נבע מבורות, לא מרשעות, לא מרוע. לפעמים אני מכיר ממש אנשים טובי לב, באמת. חילוני גמור, אבל טוב לב. אני אספר לכם סיפור. פעם אחת הייתי באריזונה, והיה לנו עכשיו שבתון בלוס אנג'לס. 6 שעות נסיעה באוטו, במדבר עם כל הקקטוסים. אז עכשיו, הרב של אריזונה היה רב צעיר, לא מנוסה. היה מאוד צעיר, אולי הוא היה בן 27 אז. הוא היה רב של קהילה. בחור צעיר ומוכשר ונחמד. בינתיים היום הוא כבר עשה עלייה, הוא לומד פה בירושלים. אבל הוא אמר לי, אני סידרתי לנו שבתון בלוס אנג'לס וכו'. אז אנחנו בדרך נוסעים ללוס אנג'לס, אז אני שואל אותו, בערך שעה לפני שמגיעים, עוד שעה עדיין שבת. אני אומר לו, איפה אנחנו ישנים? אומר לי, אני מחכה לטלפון, לא חוזרים אליי. אמרתי לו, מה? אין לנו עדיין מקום לישון? עוד שעתיים שבת, למה אתה מחכה? אומר לי, כן, היינו צריכים לישון באיזשהו מקום, אבל כנראה משהו לא יסתדר וזה. אני אומר לו, שמע, אנחנו חייבים לישון במקום איפה שהשבתון. מה, עכשיו אני אלך למלון? הוא יכול להיות 4 שעות הליכה, מה? אנחנו חייבים למצוא במקום שם, זה לא שעכשיו אנחנו יכולים לבוא במכונית. אומר לי, יש לי איזה חבר שגר שם בסביבה. אמרת לו, נו, אז מה, עכשיו אתה מודיע לחבר שלך שעתיים לפני שבת שאנחנו רוצים לבוא אליך? אומר לי, אל תדאג, הוא בחור טוב. אני אומר לו, נו, אז תלפן אליו. אז הוא מסתכל עליו, אומר, יש רק בעיה אחת. אני אומר לו, מה? אומר לי, הוא חילוני. אני אומר לו, עכשיו אני שואל אותו, תגיד, איך נמחת החילוני שעכשיו מחלל שבת, אתה מדליק טלוויזיה בשבת, ואני אומר לו, שני רבנים רוצים שעה לפני שבת למחות עליו בסלון. נראה לך הגיוני? אומר לי, יש לנו איזו ברירה אחרת. אמרתי לו, אתה יודע מה? טוב, מה אני אעשה? אני לא ישן ברחוב. תלפן לו. תלפן לבחור הזה, יניב! מה נשמע? כן, זה הרב כך וכך. טוב, מה שלומך? הכל בסדר? שמע, אנחנו היה לנו איזה פאנצ'ר. שמעו טוב מה קרה פה בסיפור הזה. קרה לנו איזה פאנצ'ר. היינו אמורים, מי זה? הוא לא אומר לו אפילו מי. היינו אמורים להיות פה באיזה מקום, להשתבש וזה, ואנחנו נתקענו בלי מקום לשבת. אני ועוד אחד, הוא בא מניו יורק וזה, ואנחנו צריכים מקום להישאר רק לשבת. ואתה גר איפה שאנחנו צריכים להיות. אכפת לך אם נבוא אליך לשבת? עכשיו החילוני ההוא, לפי רוב השכל המתבקש, מה היה אמור לענות לו? שמע, אני עכשיו נוסע, אני לא אהיה פה. יש לי אורחים, ממציא לו איזה צ'יזבט. מה, אני איזה חילוני עכשיו רוצה, יתלו עליו שני רבנים שעה לפני שבת. חכו רגע, אתם עוד לא מבינים מה היה פה. מילא, היה לו בית נורמלי, חדרי שינה, יש לאנשים באמריקה בתים בגודל של רחוב שלם.
אז יאללה, כנס משם, הנה יש לך דלת, זה הקוד, כנס, לא רואה אותך כל השבת. אפילו אתה לא שומע שיש אנשים בבית, מרוב שבתים גדולים. אבל אנחנו מגיעים אליו לבית, 40 דקות לפני שבת, לוס אנג'לס, התנועה היא נוראית שם. 40 דקות לפני שבת, אני נכנס, אני רואה חדר. חדר, מקלחת ושירותים. חדר, חדר אחד. מיטה באמצע החדר, אין חדרים. מיטה אחת, פוטון, ואנחנו שלושה גברים שם. אמרתי לעצמי, בונו שלא, איזה כפרת עבודות. לא מספיק, כל פעם שאני מגיע למקום, אתה מוציא חמם מן ארטיקה, אתה יודע כמה אני סובל מחום. נחתתי במילאנו 45 מעלות. באתי לאמסטרדם, פתאום 100% לחות. הגעתי לפה אתמול 40 מעלות. בסדר, זה כבר למדתי להשלים עם זה. אבל לא עכשיו נשאל של שתינו פה, איפה נשאל? עכשיו ההוא אומר, כבוד הרב, בוא בוא, תשען על המיטה שלי. אני אומר, ואיפה אתה תשען? אני אלך לשכן, אני אבקש ממנו איזה סליחה וזה. נתן לי את המיטה שלו. איכשהו הסתדרנו, עכשיו אני כבר באתי לבית של כזה אדם, אני אשאיר אותו חילוני. כל השבת התבייתתי עליו, אמרתי, אם השם הביא אותי למיטה שלך, חביבי, אני מוציא אותך מהמיטה החולה הזאת. הבאתי אותו לישיבה למונסי, אין לך אברך יותר צדיק מהבן אדם הזה. איזה צדיק, איזה בן אדם. עזר בתשובה, בעל מידות. עכשיו אמרתי לו, יניב, תאר לך עכשיו שטלפנו אליך שעה לפני שבת, היית אומר איזה תירוץ, אני נוסע, אני לא אהיה פה, אני בדרך, אני לא בבית, אני אחזור עוד 3 שעות, יכולת בשנייה לבטל אותנו. תאר לך איפה היית גומר. מסתכל עליי כך, אומר, כן, וואו, איזה מזל. תחשבו רגע. תראה, על זה נאמר, על זה נאמר בגמרא, יש אדם קונה עולמו ברגע אחד. פעולה אחת של עברת ניסיון משמיים, החיים שלך לעולם לא יהיו אותו דבר. יש איזה ראש ישיבה פה מירושלים, הוא כל חודשיים שלושה מגיע לאמריקה לאסוף כספים. אשתו אומרת לו, תשמע בעלי היקר, למה אתה טס אקונומי? את צריך לטוס ביזנס קלאס. אומר לה, איך את רוצה שאני אשרוף כספי צדקה על איזה כיסא מטופש? כל $1,000 שאני אוסף זה עוד אברך שניים לישיבה בחודש. אני אבזבז את זה על כיסא? אומרת לו, אני לא מסכימה איתך בעלי. זה כבוד התורה. אתה צריך שאנשים יכבדו אותך, מה, אתה ראש ישיבה. אם ישימו אותך כמו סרדין, יושב ככה עם כל העם, אז לא יהיה בחיים כבוד לתורה, ואיתה למדנית. נחה עם היד עושה. הוא גם למדן. אמר לה, נכון, צודקת, יש לך נקודה. בכל זאת ששמים את זה על המשקל, עדיף קצת להתבזות, העיקר שיהיה עוד תורה בישיבה. לא, מתווכחים. הוא אומר לה, את יודעת מה, בואי נעשה פשרה. אני אלך לדלפק של אלעל, ואני אשאל אותם אם יכולים להעביר אותי לביזנס קלאס, כיוון שאני טס איתם כל חודשיים שלושה, אני מתמיד ביותר. אז אולי יעביר אותי בחינם. אז היה קל, לא כמו היום, היום כל דבר. אין כבר כמעט חינם. אז היה, אם אתה טס איתם הרבה, יש להם מקום בביזנס קלאס, מעבירים אותך. אז הוא בא לפקידה, העבירה אותו לביזנס קלאס. אחרי חודשיים שלושה שוב הוא טס, הוא כבר טעמו, הוא כיתו עבר הביזנס קלאס. אז הוא כבר טעם מהביזנס קלאס, ישר הוא בא לפקידה, אני טס איתכם כל 3 חודשים, כבר שנים, כן אדוני, יש לנו מקום, הנה בבקשה. פעם שלישית שהוא בא, הוא מגיע לדלפק, היא בודקת, אין, הביזנס קלאס מלא אדוני, מצטערים. הוא אומר, לא יכול להיות, מה פתאום, אתם תמיד נותנים לי, אני טס כל... תקראי לה אחראי, קוראת לה אחראי, הוא בא, בודק, אין אדוני, מה, אנשים שילמו, מה, אנחנו לא הוציאו אותם מהכיסא. איך אומרים, אבל וחפוי ראש, הוא הולך לכיוון המטוס. חרב עליו עולמו, תרגל כבר לביזנס קלאס, מה, שאני שבנו סרדין.
יאכל במזלג מפלסטיק. אז איכשהו עולה לה, אתם יודעים, עוברים דרך הביזנס קלאס בהתחלה, נכנסים פנימה. איכשהו בא עם התיק שלו ככה, הולך בעצרות, קם איזה אחד, חרדי, מהודר, כבוד הרב! כן, מי כבודו? קוראים לי כך וכך! או, אתה אבא של בנצי? כן, בנצי זה ילד שלומד אצלו בישיבה פה בירושלים, אמריקאי, שאבא שלו מיליארדר. גביר! אומר לו הגביר לרב, כבוד הרב, אתה כנראה מתפלא איך אתה שולח לי כל שנה בקשה לתרומה, ואתה יודע שאני תורם לכל הישיבות, ולך לא תרמתי כבר 6 שנים, במיוחד שהבן שלי לומד אצלך בישיבה. אומר לו הרב, בדיוק על זה חשבתי. אז הוא אומר לו, תראה, בפעם הראשונה שקיבלתי ממך הזמנה, מיד ללא היסוס כתבתי לך צ'ק של 10,000 דולר. הצ'ק היה מונח אצלי על השולחן, ונכנס אצלי ראש ישיבה חשוב אחר. כשהוא ראה שיש שם צ'ק מודפס אליך, הוא אמר לי, אני מתפלא עליך. מה? אתה מוכן לתת את הכסף שלך לאדם ראש ישיבה שטס ביזנס קלאס? לא חבל על הכסף? אני טס אקונומי. תן לאנשים שלוקחים את הכסף לתורה, לא לתענוגות. איך שהוא אמר לי את זה, אמרתי לו, בסדר, הוא יצא, קראתי את הצ'ק. כל שנה שלחת את הזמנה, התעלמתי. אבל עכשיו, במו עיניי אני רואה שאתה נכנס לאקונומי וזה שקר גמור. חכה רק רגע בבקשה, תן לי לעשות תשובה. שלפת פנקס צ'קים שלו, 6 שנים, 10,000 דולר, רשם לו 60,000 דולר, נתן לו את הצ'ק ביד, מחילה, תמחל לי, חשדתי בקשרים, תגיד שאתה מוכל. מחול, מחול, מה אתה? מחול, מה זה? אני אף פעם לא הקפדתי. נכנס בפנים, אומר איזה מדהים. זה הסיפור, מעשה שהיה אמיתי. בואו רגע נחשוב ביחד עכשיו. אם לאלאל היה מקום, בביזנס קלאס, והיו נותנים לו כיסא, הוא היה יושב פה והעשיר היה יושב פה, לא היה אומר לו שלום, כלום, לא מכיר אותו. הוא היה יושב פה, הוא היה יושב פה, הטיסה עוברת, כל שנה מפסיד 10,000 דולר לפחות, ב20 שנה הבאות. הביזנס קלאס המטופש הזה היה עולה לו 250,000 דולר. 8-9 שעות שיושב על כיסא קצת יותר רחב, ואכל את הביצייה קצת יותר, על צלחת קצת יותר יפה, 250,000 דולר בשביל ביצת עין. את העיניים שלו היה מוציא מרוב צער, כשהוא היה מגיע לעולם הבא ורואה כמה עלה לו הביזנס קלאס המטופש הזה. היה צורח בשמיים, רגע, איפה הצדק? תחזירו אותי, שימו אותי בקופסה. איפה שתמים את המזוודות? אבל מה, ככה אנחנו רצים אחרי תענוגות העולם הזה, ומה קורה בסוף? אין לנו מושג כמה התענוגות האלה עולות לנו בעולם הבא. כל דבר קטן שאדם רץ אחרי איזו תאווה מסוימת, אם היה רואה במו עיניו כמה נמחק לו מהחשבון הנצחי שלו בשמיים, 99.9% מראש היינו מוותרים. מה הראיה? תחשוב רגע עכשיו פה, תחשבו כולכם פה, מה הדבר שהכי הרבה אתם מתאווים אליו? כל אחד יש לו איזה חלום. נגיד שאדם יש לו חלום לעשות עבירה מסוימת, להיכנס לפרטים, עבירה עסיסית. יש לו תאווה שהיצר הרע לא מניח לו. ואם הבן אדם הזה עכשיו סוף סוף זכה להגשים את משאלת ליבו ולעשות את העבירה הזאת, אחרי שנים שהוא השתוקק בכיליון עיניים, ואז הוא מגיע לעשות את העבירה, ורגע לפני שהוא עושה את העבירה שמים לו על השולחן חשבונית 100,000 דולר. זה המחיר של העבירה. הוא לא ידע. יש איזה אדם הלך ברחוב עם אשתו ושלושה ילדים, הולך בניו יורק ברחוב, פתאום החבר שלו, יצחק,
כן? מה נשמע? בואו, תתכבדו. ראית את המסעדה החדשה שפתחתי? אומר, מה, זה שלך? ראיתי בונים פה וזה. אומר, כן, זה שלי. כן, זה שלי. תתכבדו, בואו, תראו איזה אוכל טעים. הוא הולך, מזמינים אותי, איך אומרים, נותנים לך, תיקח. נכנס פנימה, אומר לי, אשתו, הזדמנות. הסטייק שביקש ממני כבר 20 שנה, הנה, עכשיו זה הזדמנות. תביא לה סטייק, תביא לי סטייק, תביא לאלה צלעות, תביא לזה ככה, תביא איזה בירה טובה. וויסקי יש לך? עוגות, דיזר, החשבון כבר מתנפח ל-$400, מה אכפת לי על חשבונו? אחרי שאכל, זה מעשה שהיה, אמיתי. אחרי שאכלו, אכלו, אכלו, רוקנו לו את המסעדה. הגיש לו $400 חשבון. ההוא חשרו עיניו, אמר לו, מה? אמר לו, מה? אמרת, תתכבדו! על חשבון הברון! אני מצטער, אני אף פעם לא אמרתי שזה בחינם. אומר לו, אני ככה הבנתי. אומר, הבנת לא נכון. מה, אני בתמחוי? אני פה בשביל לעשות ביזנס. התחילו לריב. הגיעו לבית דין על $400 האלה. מה פסקו הדיינים? מה? מה אתם אומרים? חייב לשלם. כל עוד לא אמרו לך מפורש, בוא לאכול על חשבוני או בחינם, אין לך פטור, אתה חייב לשלם. אבל לא הבנתי, בעולם הזה אנחנו גם כן לא מבינים הרבה דברים. מה אכפת לך? בשמיים אכפת להם? הבנת, לא הבנת? תבוא ללמוד. כתוב מי שעם הארץ, קודם כל לעולם לא יהיה חסיד, אין עם הארץ חסיד. וכתוב מי שלא בא ללמוד תורה, כל העבירות שלו בחיים נחשבות לו כמזיד. לא עלינו, פחד מוות. בן אדם מגיע לשמיים, אומרים לו, אתה יודע, לא קיימת מצווה פלונית. מה? לא שמעתי על המצווה הזו בחיים שלי. לא קיימת מצווה אלמונית. גם על זה לא שמעתי. הוא יודע שזה עולם האמת. לא יכול לשקר. הוא באמת לא שמע. העבירה הזאת כל יומיים עברת עליה. לא ידעתי לך שזה עבירה, מכירה. הוא מרגיש בסדר, הוא אומר, מה, הם יודעים שאני לא משקר. כשבח הוא קורא, בוחן כליות ולב, הוא יודע שאני אומר אמת. אז כל דבר שאומרים לו, אני באמת לא ידעתי. לא ידעתי, כן, לא ידעתי, לא ידעתי, לא ידעתי, לא ידעתי, הכל לא ידע. והכל הוא באמת לא ידע. בסוף נותנים לו כזה עונש, אומרים לו, הכל נחשב לך שידעת וזה במזיד. אומר, איפה הצדק? כתוב, אני אל האמת והצדק. זה צדק זה, ריבונו של עולם, הוא צורח, בוכה. זה צדק? אומרים לו, זה אבא של הצדק. למה? החיוב הראשון בתורה הוא ללמוד תורה. מה? מה השאלה הראשונה ביום הדין? האם קבעת עיתים לתורה? פעם אחד שאל על איזה רשע אחד שהיה פה פעם במדינה, בלי להיכנס לשמות. הוא שאל את הראש ישיבה, כבוד הרב, הרשע הזה, שיגיע לשמיים, הוא קומוניסט, שונא רבנים, שונא תורה, שונא שבת, שונא הכל. מה שייך לשאול אותו האם קבעת עיתים לתורה? מה, הוא חרדי? איציק עם העגיל בגבה וזנב סוס ו500 קעקועים מסתובב ערום בלי חולצה ברחוב. אדוני איציק, בוא, למה אתה לא לומד תורה כל יום בישיבה? תסתכל עליך, מה, אתה משוגע? מה אני לומד תורה? אני אצטדק ממני, אני אלרגי לאנשים כמוך. לך, לך. בוא, איציק, יש שיעור עכשיו, כבוד הרב כך וכך מגיע. אז לא אותי, תתרחק ממני. אז מה שייך לשאול אותו עכשיו? אני שואל אתכם, שייך לשאול אותו? אז אמר לו, הרב, אתה יודע למה הבן אדם הזה נהיה מה שהוא נהיה? הכל נובע מזה שהוא לא למד תורה כל יום. אם היה קובע עיתים לתורה, לא משנה באיזה רמה נחותה הוא. הוא בחיים לא היה נשאר כזה בן אדם. הקדוש ברוך הוא אומר לנו בתורה, הלוואי ואותי עזבו ותורתי שמרו. מה זאת אומרת? מה? הקדוש ברוך הוא הרי משתוקק שכל בניו ובנותיו יחזרו אליו כל רגע ורגע. מיום בריאת העולם ועד היום.
אז מה זאת אומרת, הלוואי ואותי עזבו, העיקר ששמרו את התורה ולמדו תורה? מה, מה? ממשיך המשפט, המאור שבתורה, האור הרוחני שיוצא מלימוד תורה, שמאור שבה מחזירם למוטב. איך שאתה תלמד, לא משנה איזה אדם אתה, הכי רחוק שבעולם, הכי עמוק בתומה, לאט לאט התורה מסירה מעליך את כל הקליפות, ועד שאתה רואה את האור הגדול. בדוק! אני זכיתי באמריקה להחזיר בתשובה את הפושע הכי גדול בתולדות המדינה. הרוצח הכי גדול, האדם הכי מסוכן שהיה פה אי פעם במדינה הזאת. מי שרק היה רואה את הבן אדם הזה, איך הוא נראה, היה מתעלף מפחד. כולו קעקועים ושרירים וצלקות, והקול שלו מקפיא את הדם. שודד אוניות היה, האינטרפולים מסוקים כתפו אחריו בלב ים עם מכונות יריעה. שמו אותו בבתי סוהר, היה בצינוק באיטליה, על כל מיני מקומות. אומר לי, הבן אדם הזה, כשאתה מכנה את האוטו שלך בברוקלין, אתה לא צריך לשים כסף במיטרים. רק שים את השם שלי בחלון, אף אחד לא יתקרב לאוטו שלך. אז אני חייכתי. והחבר שלי בא בשקט, אומר לי, מה אתה חושב, אתה צוחק? אף אחד לא יעיז לגעת באוטו, אם יראו את השם שלו. אומר, אנשים רואים אותו ברחוב, עוברים את הדברים, שתוכל לספר לי מי הוא מה. הוא בא לשיעור אחד תורה שאח שלו עשה בבית. אח שלו לא היה עבריין. אדם קצת יותר נורמלי, הרבה יותר נורמלי. והוא עשה איזה שיעור גדול בבית, אז הזמין גם את אח שלו ואת השותף שלו למאפיה. שני המאפיונרים הגדולים. בפניים העידו שהיו הולכים לחסל אנשים. בפניים, מספר לי מה הוא עושה. הוא אומר, מראה לי מסעית מהחלון של הבית. מסעית? 50 מטר מהמקום. אומר לי, אתה רואה שם את המסעית? אומר לי, אני, היה לי הרמה של קוקאין מכאן עד למסעית, כך השבוע הייתי הולך על ארבע וסמים וסמים. כל שבוע היה לי כתבה בעולם הזה, עיתון של העולם הפשע. כל שבוע בדף הראשי. הוא בא לשיעור אחד. יש אדם שעמוק יותר בטומאה ובעבירות הכי קשות שרק אפשר לדמיין מהבן אדם הזה. הוא בא אליי בסוף השיעור, אומר לי, אני יכול לשים ציצית? אתם צריכים לראות, אם היה לכם את התמונה על מי אני מדבר, אתם הייתם מבינים מה זה נס גלוי. אמרתי לו, בטח, חילקו שם ציציות, אתה יכול לשים ציצית. הוא אומר לי, אתה רואה את זה? נראה לי את השותף שלו, זה לא תיתן לו ציצית, שלא תיתן לו ציצית. אמרתי לו, למה לא? הוא גם רוצה לשים ציצית, הוא אומר לי, אבל אל תיתן לו. אמרתי לו, למה? הוא אומר לו, זה אין לו נשמה זה. אז אני אמרתי לו, מה זאת אומרת? הוא אומר, תשמע, זה אין לו נשמה, אין לו אלוהים, אין לו. הוא אומר לי ככה. הוא אומר, אני הלכתי איתו פעם לחסל איזה מישהו, איך שאנחנו מחפשים אותו בקומה שנייה בווילה שלו עם כובע גרב, יצא הבן אדם מהחדר והילד הקטן שלו יצא גם. אני לא יכולתי לראות בו, הוא אומר לי. אבל זה גמר עליו מחסנית ליד הילד שלו. אתה רוצה לתת לו ציצית? אני אהרוג אותך. אמרתי לו, אתה רואה את ההוא שם? הייתי איזה חילוני משנקין, יושב שם. אמרתי לו, הוא יותר גרוע ממנו. אומר לי, מה? אמרתי לו, כן. הוא מחלל שבת, עושה איסורי כרת עם החברה שלו, הגויה, תראה, יושבת לידו. זה עבירות יותר חמורות בתורה. אומר לי, מה, אתה משוגע? אמרתי לו, זה הבעיה, אנשים שלא יודעים מה זה תורה, הם לא יודעים מה השם אמר, לא יודעים. כל אחד מתאב רוצחים, ודאי, זה גם גויים יודעים. לא צריך להיות יהודי חרדי כדי לדעת שרוצח זה דבר גרוע. זה העולם עדיין מבין. אבל אף אחד לא מבין שאדם יהודי שחי עם החברה שלו, חבר וחברה ועושים עבירות, כל פעם זה איסורי כרת לא ולא, שזה הדברים הכי חמורים שיש בתורה. עם עונשים יותר גרועים מרצח, עד כדי כך. זה בתורה כתוב, ולא אני כתבתי את התורה. זה הוא לא ידע. כשאמרתי לו, אוקיי, תן לו ציצית. תן לו ציצית. חזר בתשובה הבן אדם הזה, בסוף התברר שהוא גם לוי.
בבית הכנסת, הוא הלך להתפלל עם כל הסורים העשירים בברוקלין, עשו לו כבוד של מלאכים, שיתברר להם מי הוא היה. היה כל יום מקבל עלייה, ויתר על הכל, חזר בתשובה. מאור שמה? הוא אהב ללמוד תורה. היה קורא ספרים, סיפורי צדיקים. התורה לקחה אותו ממפלצת הכי גדולה בכדור הארץ, לאחד מהבעלי תשובה הכי גדולים שהיה בדור שלנו. אולי הכי גדול. שומעים? פעם אחת הוא בא אליי בכל המועד סוכות. לא הזמנתי אותו. אני גרתי במקום של כל החסידים, כל הגלוחי ראש עם הפירות והזקנים והכובעי פרווה. שם אני גר, הוא שמע שיש מצווה בכל המועד לקבל את פני רבו. הולכים לרבנים בסוכה. פתאום אומרים לי הילדים, אבא, יש איזה אחד בא לבקר אותך. אני יוצא למדרגות, אני רואה אותו, חשכו עיניי. יואו, אני מסתכל, אני רואה כל החסידים ברחו מהר פנימה. והוא יש לו קול, מה זה חזק? הוא יושב אצלי בסוכה, כל הסוכות בשדה, שדה, מאחורה. כל הסוכות שומעות אותו. בוא נשלם, תניח לו את הכל. ואחר שמים עליי פה, תקים פה בשכונה. יש הרבה דברים מעניינים בהחזרה בתשובה. כל מיני קוריוזים. ריצו רבותיי, נסיים כי הזמן הגיע. תשמעו טוב. עיקר התשובה זה לא להיות רובוט שומר מצוות. עיקר התשובה זה לעקור את הרוע מבפנים. שתגיע למצב שבחיים אין לך חשק לכתוב באינטרנט תגובות על יהודי אחר ולרצוח אותו. שתגיע למצב שבחיים שלך, בחיים שלך לא תהסס אם לרוץ להראות, לעזור למישהו, גם אם אתה מטבעך עצלן. שתגיע למצב שכל מה שאתה עושה טוב תמיד תחביא בסדר. בלי להתגרות, בלי להשוויץ, לכתוב את השם שלך בכל מקום. גם שאתה כבר נותן צ'ק, תכתוב בשקט, לא צריך כל דבר כבוד. הכי חשוב זה גאווה וכעס. אם יש לך את המידות האלה, את זה אתה חייב למגר. כעס וגאווה, שניהם מראים שאין לך שום אמונה בקדוש ברוך הוא. ואצל אישה, המידה הכי רעה זה הפריצות. הרצון להבליט את עצמה בכל פינה. זה עיקר התכלית של האישה היהודיה בעולם. לצאת מהמצב הזה של לבוש הפרוץ, התנהגות לא צנועה. בת של הקדוש ברוך הוא, את מייצגת את הקדוש ברוך הוא בעולם. לא ייתכן שפטמה, אשתו של ראש החמאס, תתלבש יותר צנוע ממך. בת של הקדוש ברוך הוא, נכדה של משה רבנו. לא ייתכן כזה דבר. לא ייתכן שפטמה, נכדה של ישמעאל, פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו, שכתוב עליו בתורה, היא תתלבש ברחוב יותר צנוע ממך, נכדה של יעקב אבינו, נכדה של יוסף הצדיק, נכדה של הגאון מווילנה או של הרמב״ם. לא ייתכן כזה דבר, זה סוף העולם. אם זה מה שקרה בעולם, רואי לנו שכך עלה בימינו. הרבה מהבנות פה תמימות, טובות, לא יודעות כלום, לא מבינות. כל היום שופים להם את המוח עם הלבוש הזה לעצמי. נורא והיום. יהיה רצון שבאלול הזה, שייתכן שמי יודע, הולכנו מגיעים כבר ממש לימות משיח, מי יודע מי יודע אלול. מי מבטיח שיהיה עוד אלול שנה הבאה? זה לא בטוח בכלל. העולם רועש וגועש ובוער, והערבים משתלטים בעולם כמו סרטן, הדעש האלה בכל פינה ופינה, ומדברים עכשיו על התרסקות כלכלית בארצות הברית שתבעיר את כל העולם. מי יודע מה יהיה? מחר פתאום אתה קם בבוקר, פתאום הבורסות מתרסקות, פתאום מי יודע מה יהיה? מי יודע איזה דבר יתחיל בעולם? החוכמה היא לא לאחר את הרכבת, כי כשיבוא כבר המשיח, אין מקבלים יותר גרים ובעלי תשובה, זהו. אין יותר יצרה. כשבח הוא מוחק את היצרה, שוחט אותו. שוחט את השטן, מבטל את הרוע בעולם, מנקה את העולם מכל הרשעים, כמו שכתוב בזכריה י' ד' ובשאר נביאים. ובא לציון גואל, לשווה פשע ביעקב, אלה שחזרו בתשובה, הגואל בא. לא לאלה שמכיסים את השם כל דקה בחיים, לא. לאלה ששבו בתשובה. שומעים? ורבים ישני עפר יקיצו, חז"ל מסבירים, מה זה רבים? רבים, אבל לא כולם. מי שהיה צדיק קם בתחיית המתים.
יש השלכות למעשים, רבותיי, יש השלכות, זה לא צחוק. ומידות רעות יותר גרועות ממעשים רעים. מידות רעות, אף על פי שחילול שבת זה דבר נורא, אף על פי שכל מיני דברים אחרים זה עבירות קשות, אתה לא מניח תפילין, זה עבירה קשה, אתה לא תשב בסוכה, זה עבירה קשה, אכלת משהו לא כשר, זה עבירה קשה, אבל אחת. מידות רעות זה 80 שנה של עבירה אחת ארוכה מתמשכת שאף פעם לא מפסיקה. 40 שנה של רדיפת כבוד וגאווה וארגנטיות וכעס על כל דבר וחוסר סבלנות וחוסר סובלנות וחוסר יושר וחוסר נאמנות וכפיות טובה ועצלות ורוע ולב אכזר וחוסר רחמים. מה? ככה אתה רוצה להיכנס ליד משה רבנו ורבי עקיבא עם כאלה מידות? בגלל שהיית רובוט? יהי רצון שכל מי שהיה פה עכשיו שיזכור מההרצאה הזאת את העניין הזה שתיקון המידות זה כל האדם. לא רק להיות דתי רובוט. תיקון המידות, כל הזמן ללמוד מוסר. יש לי אולי מעל 1,000 הרצאות רק על תיקון המידות, באתר אצלי. הבאנו לכם כאן דיסקים פה בחינם. יהודים טובים תורמים את הדיסקים. יש לנו עכשיו מבצע 100,000 דיסקים. קניתי פה 3 מכונות כדי לחסוך כסף ועליות. 3 מכונות, עובדים יום ולילה, צוות של מתנדבים צדיקים, בעלי תשובה צדיקים. כל היום מדפיסים דיסקים, עושים אותם בארגזים יום ולילה ומחלקים בכל הארץ בחינם. ואיך, מאיפה בא הכסף? יהודים טובים, ישראלים טובים. יש בניו יורק תורמים, יש באמריקה, בישראל תורמים. בזכותם העולם מתהפך, הרבה המון המון, קיבלנו ב3 חודשים האחרונים מאות אימיילים של אנשים שהתחילו לשמור שבת רק מהסרט של שבת לבד. סרט שהוצאנו עד שבת, הסרט של תכלית החיים, הסרט של ימות משיח, סרט של הקדוש ברוך הוא מקור הטוב, כל האימותים שהיה, דברים שמחזקים המון חילונים פה. אפשר להציל פה עוד מיליון איש בתוך חודש, עם קצת כסף ורצון. אנחנו זקוקים למתנדבים שיקחו בחינם אפילו את הקופסאות, רק יחלקו אותם. כל מי שמעוניין את אלפן לשחר שמאי, המספר טלפון שלו זה 054-842-0242. מי שיוצא לרשום לפני אליי עכשיו אחרי הדרשה, הוא גר ברמת בית שמש, הוא ימצא איכשהו להעביר לכם את הקופסה. שבוע לפני ראש השנה אנחנו מחלקים כאן 100,000 דיסקים בחינם. ומיד אחרי זה מתחילים מבצע של 500,000 דיסקים. אין דבר יותר יעיל מהדיסקים האלה להחזיר יהודים בתשובה. אני חותם על זה ב-100% עם אחריות של 21 שנה. 21 שנה של ניסיון. הדיסקים האלה כבר עשו אין סוף אנשים בכל העולם בעלי תשובה. מכל הסוגים. כל כך הרבה מאות של גויים התגיירו מהדיסקים האלה. זה משפיע על המון אנשים. לכן כל אחד פה שהוא פיקח, הרי כל אדם רוצה להשקיע את כספו נכון. אתה רוצה החזר על הכסף. זה השקעה לנצח נצחים. כל דיסק באמריקה עולה דולר. פה בארץ עולה 1.20 שקל. לייצר אותו עם המכונות. 1.20 שקל, כלום. זה 0.25 דולר. כלום. לא קונה בזה אפילו מסטיק. באמריקה מסטיק לא קונים במחיר של דיסק. מסטיק עגול, הצלת 30 איש. 30 נשמות ניצלו. אבא ואמא והילדים והנכדים. 30, אמרתי לאיזה מיליונר אחד באמריקה, יש לי שאלה אליך, 6 מיליון יהודים נרצחו בשואה, רחמנא ליצלן. אם היו באים אליך לפני השואה, הנאצים, אומרים לך, גביר, יש לנו 6 מיליון ברשימה לתאי הגזים, מוכנים לעשות איתך הסכם. כל אחד מהם שאתה רוצה להציל יעלה לך 5 דולר. 6 מיליון כפול 5, 30 מיליון דולר, הוא עושה את זה בשנה-שנתיים. אמרתי לו, אם יציעו לך 5 דולר להציל יהודים מתאי הגזים לפני השואה, היית מציל? הוא אומר לי, איזה שאלה. אמרתי לו, ואם לא היה לך את הכסף? הוא אומר, הייתי רץ לכל החברים העשירים שלי ואוסף יום ולילה כסף. אמרתי לו, 100%, אני מסכים איתך. להציל גוף זה דבר חשוב מאוד, פיקוח נפש. להציל נשמה זה פי 100 מיליארד יותר חשוב. לא פי מיליון, פי 100 מיליארד יותר חשוב. לתפוס חילוני ולהפוך אותו לשומר מצוות, והוא עכשיו דבוק בקדוש ברוך הוא ויש לו קשר איתו, זה לקחת בן אבוד של אבא ולהחזיר אותו הביתה לנצח נצחים. ועל 5 דיסקים שבאמריקה עולים 5 דולר, זה בדרך כלל עושה את העבודה. כל דיסק יש בו 30 שעות הרצאות. הבן אדם
מתחבר לזה, מתמכר, כל יום שומע. יש לי אלפים של דיסקים, של אימיילים. אני הייתי כל היום ספורט וכדורגל ובייסבול וכל הדברים האלה וחדשות. כל היום אני רק שומע דברי תורה באוטו. כל היום, מהבוקר עד הלילה. אחד טלפן לי, אמר לי, אני שלושה ימים לא יצאתי מהאוטו. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר לי, אין לי בבית MP3. אין לי, אז רק באוטו. אז אני התחלתי לשמוע ונהיה לילה. ולמחרת, נהיה לה, ככה, אני שלושה ימים באוטו. בא אליי עד הביתה לפגוש אותי אישית. עשה שעה וחצי נסיעה. זה תופס את הבן אדם. זה משנה אותו לגמרי. בגרושי, פה בארץ, רבע מחיר, שליש מחיר. לא צריך $5. 5 דיסקים, 6 שקלים. 6 שקלים, מנה פיצה. פיצה אחת. פיצה אחת מצילה נשמה יהודית לנצח. רק בזה תשקיעו בדברים האלה. שמעו ממני יצא. אני מבטיח לכם, לא תתחרטו. אין השקעה יותר טובה מזה. לא נדלן, לא יהלומים, לא חנויות, לא כלום. רק בזה כדאי להשקיע. המבצעים האלה של הדיסקים, תראו כמה, תבקשו ממני. אני אשלח לכם, תראו כמה אימיילים מקבלים. כל שעה מגיעים 3-4 חדשים. כל החיים שלי התהפכו. התחלנו לשמור שבת. כל הרצאה פה שהייתה מאתמול, עמדו אנשים בחוץ. צלת לנו את החיים, הפכת לנו את החיים. באנו במיוחד להגיד תודה. אנשים נסעו מקצה אחד של הארץ לשני. מה? התהפך להם תוך חודש. אחד אתמול בחולון אמר לי, רק לפני חודשיים שמעתי הרצאה ראשונה פעם בחיים. אני כבר עכשיו הכל, שומר שבת, עושה הכל. אחד בא אליי, 17 שבתות אני כבר שומר מהדיסק. בזה אנחנו צריכים להשקיע במיוחד עכשיו באלול הזה, כי ייתכן שהזמן עוזל. אולי זה הסוף, זה עוזל. פתאום נשמע שופרו של אליהו ומשיח, והכל כבר עבור את זה. מי שניצל, ניצל, מי שלא, השם יצילנו. תודה רבה לאיתי ולמארגנים, לכולם. ואנחנו ניגש לסליחות. תודה.